כבוד. טוב, כתוב משה ואהרון בכהניו ושמואל וקורא שמו, קוראים אל השם והוא יענם. אז מסופר שבאותו דור של לפני שנולד שמואל הנביא, שמואל הרמתי, 40 שנה קודם שהוא נולד, הייתה יוצאת בת קול ואומרת, עתיד להיוולד בן ושמו שמואל. כן, עתיד לצאת בן צדיק ושמו שמואל. טוב, כל אותם אמהות של אותו דור שהיו מצפות שזה יהיה הבן שלהם, כל ילד שהיה נולד היו קוראים לו שמואל, ככה הוא מתפללות חזק, וואלה, אולי זה יהיה הבן שלהם, אולי זה יהיה שמואל הצדיק. ככה כל שנה באמת היה עובר, ועוד פעם בת קול, בת קול יוצאת, בת קול יוצאת. טוב, כל האמהות הבינו שמה, שהילד שלהם זה לא שמואל הצדיק. הילד שלהם, הם אכלו עליו בלוף. נגמר הסיפור. טוב, ככה עד שבאמת נולד הבן של חנה, שמואל הרמתי, ופסקה הבת קול מלצאת. עד שכולם הבינו שזה הבן של שמואל, שזה הבן של חנה. אומר מרן החידה, מה באמת נעשה עם כל אותם תינוקות שקראו להם שמואל? אז הוא אומר שגם כל אותם תינוקות שקראו להם שמואל, גם הם יצאו נביאים. והוא מביא לזה ראיה מאיפה? הוא אומר, כתוב בפסוק, משה ואהרון בכהניו ושמואל בקורא שמו. מי שקורא על שם שמואל, כל אותם תינוקות האלה קראו אל השם והוא יענם. כן? כל אותם תינוקות האלה היו קוראים להשם, ועל דרך זה אנחנו רואים את כוח התפילה. כתוב גם בשיר השירים, כתוב כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין הבנות. כתוב משל למלך שהייתה לו, שהיה לו פרדס ענק, שהיה משקיע בו את כל, זה היה כמו הבייבי שלו, שם היה משקיע את כל הגינה. כן? הגיע באמת, עבר כמה זמן, והמלך היה צריך לצאת לעיסוקיו. לצאת, לעשות עם המלאכות אחרות כל מיני עסקים. כתוב שהוא קרא לארי שלו, אמר לו, בוא, אני מעלה לך את המשכורת כמה שאתה צריך, רק תבוא תשמור לי על הגינה הזאת, שתישאר לי יפה. אני לא רוצה שזה יאריס. טוב, המלך התחיל בעיסוקיו, יצא פה לשם, עובר שבוע, שבועיים, האריס איכשהו מחזיק לטפל בכל הגינה. אחרי איזה חודש, חודשיים, המלך חוזר לממלכה, חשכו עיניו. הוא רואה את כל הפרדס, כל הגינה שם, נבולה. הכל מסריח, מטולעת. מה הוא אומר? תקראו לי לאריס. מאיפה הוא שנתתי לו את כל הכסף לשמור על זה? טוב, קוראים לאריס, אריס מגיע, הוא עושה לו, תגיד לי, מה זה כל זה? הוא מתחיל לבכות, יודע מה הולכים להרוג אותו. המלך מתחיל לבכות גם למה? הלך לו כל הפרדס. אותו דבר, ככה זה המשל אלינו, שמה? שהיצר הרע, הוא בא לשרוף את כל הפרדס של הבן אדם. הוא בא להוציא מהבן אדם את כל מה שהוא יכול. כן, אחרי שבדרך כלל פרדס, שהכל נבול, אז מה עושים? שורפים את כל הפרדס ומכינים חדש. אותו דבר היצר הרע בא לאבא שבשמיים, אומר לו, תשמע, קח את הבן אדם הזה, אין לו זכויות, אין לו כלום. אתה רואה עליו משהו? קח אותו, תרים אותו. מה הקדוש ברוך הוא אומר? כשושנה בין החוכים, כן ראיתי בין הבנות. יש לו שושנה אחת, הנשמה שלו, מספיק פעם אחת שמרים את עיניו לקדוש ברוך הוא, כן? אומר אבא שבשמיים, אני לא עוצר אותו. יש לו פה עוד זמן. בסדר, אז הוא עושה הרבה עבירות, הוא עושה הרבה דברים, אבל יש לו את הנשמה הטובה. רבי נחמן מברסלב כותב שיש מלאך בשמיים בעלי לפרשים. וכל ראש, כל ראש מזמר לקדוש ברוך הוא ומנים לו את השהות שמה. אומר רבי נחמן שברגע שהיהודי במקום הכי רחוק, היהודי במקום הכי רחוק שיש, ברגע שמרים את עיניו לאבא שבשמיים, כל המלאכים עוצרים, פלוס אותו מלאך שמנים לאבא שבשמיים את השהות. למה? להראות לך מה זה כוח של תפילה. שברגע שהבן פונה לאבא, הוא עוצר מהכל. פעם מסופר על הרב מרדכי אליהו, היה בשומרון שם, במערת המכפלה. ככה, והיו לו הרבה תלמידים, היו לו תלמידים מזרוכניקים, היו לו כל מיני, מכל המגזרים היו לו תלמידים. כל הם הגיעו, אתה יודע, היה יום גשום, הגיעו מלוכלכים כאלה, נוטפים מים. באותו זמן היה שם גם איזה שייח ערבי ככה. הוא מגיע מתוקתק למערת המכפלה, זה. בא, רואה את הרב מרדכי אליהו, תגיד לי, אומר לו, מה זה כל זה התלמידים שלך באים ככה מלוכלכים לפה? מה, שאני בא, לפני זה אני מתארגן, מתקלח, שם בוסם, אני יודע, אני הולך למערת המכפלה. זה האבות הקדושים. מה זה המשחק הזה? אתם כולכם מגיעים ככה. אז הרב מרדכי אליהו השיב לו כזה דבר. הוא אמר לו, בן שמתפלל לאבא, בן שבא לאבא, לא משנה באיזה מצב הוא בא אליו. הוא בא אליו מלוכלך, לא משנה מה, אבא שלו מקבל אותו. ילד קטן שרץ לאבא שלו, אבא שלו מקבל אותו בכל מצב. אבל העבד שמגיע לאדון שלו, אם הוא לא מגיע טוב, הוא מקבל בעיתה. זה ההבדל בינינו לבין הגויים. כתוב ששלושה
הקדוש ברוך הוא בוכה עליהן. מי אלה? אחד, על שאפשר לו לעסוק בתורה ולא עוסק, ועל שאי אפשר לו לעסוק בתורה ועוסק, ועל פרנס. מה זה פרנס? בעל ממון רב שמתגאה על הציבור, אני משליך את הכל אליו, אני עשיתי, אני הבאתי את הכסף, הכל קשור אליי. עכשיו יש מובן, כאילו הקדוש ברוך הוא בוכה על כל מיני אנשים, על אחד שאין לו עוסק בתורה מובן, על אחד שמתגאה על הציבור מובן למה אבא שבשמיים בוכה עליו. כי אני נתתי לך את הכל, מה אתה מתחיל להתגאות? אבל על אחד שמה, על אחד שאי אפשר לו לעסוק בתורה ועוסק בתורה, אבא שבשמיים בוכה עליו? למה? צריך לשמוח. אז הוא מסביר פה על דרך רבי נתן שמה, שהקדוש ברוך הוא בוכה מהתרגשות. הוא בוכה מהתרגשות לראות בן אדם שלא יכול ועושה בכל זאת. ככה שיהיה תביעה על אנשים, כתוב גם בגמרא ביומה, כתוב שהלל הזקן מחייב את העניים, יוסף הצדיק מחייב את הרשעים, ורבי אלעזר בן חרסום מחייב את העשירים. מה זאת אומרת? אין טענה, אין דבר כזה שבעתיד לבוא שכל בן אדם יבוא למעלה, ישאלו אותו למה לא עסקת בתורה? מה יגיד להם? הייתי חתיך. מה יגידו לו? יוסף הצדיק. ניסיון הרבה יותר קשה היה לו. היה לו את אשת פוטיפר, אחת האנשים הכי יפות בעולם, ובכל זאת הוא התגבר ומה? למה תורה? מה יגיד? הייתי עשיר, לא יכלתי ללמוד. רבי אלעזר בן חרסום, מה היה לו? מדינות שלמות ובכל זאת היה תנא. מה יגיד? הייתי עני, יש את הלל הזקן. היה מרוויח שתי פרוטות, פרוטה אחת. היה לוקח אותה לקנות לחם ואת הפרוטה השנייה כדי להיכנס לבית המדרש. אז ככה שאין בן אדם שיכול לבוא ולטעון לא יכלתי. כל בן אדם צריך איזשהו קשר לתורה באיזשהו מקום. עכשיו סתם שואל הרב דוב יפה, שואל איזה שאלה. תגיד לי, מה אתה מייחס אותי ליוסף הצדיק, להלל הזקן? אנחנו בדור שלנו קשה, אי אפשר לשבת, לא כל אחד זוכה לשבת ללמוד. איך אתה משייך אותי אליהם? אז הוא מתרץ שבכל בן אדם תמון סוג של קפסולה, בוא נגיד, של יוסף הצדיק, של הלל הזקן. לא מחייבים אותו באמת להתגבר כמו יוסף הצדיק. כי אני זה אני ואני צריך למלות את הקפסולה שלי. אני לא צריך למלות קפסולות של יוסף הצדיק ודרכים אחרות. אבל לכל בן אדם תמון הניסיונות האלה, אולי בדור שלנו כל אחד בן אדם שהוא עשיר. כן, הוא צריך לשחרר כסף, מדי פעם. תמיד? בן אדם, חייב להיות לו קשר לתורה. חייב. כתוב וערבנה, כתוב שמי שבדברי תורה, בן אדם שקשור לדברי תורה, כתוב אנחנו כל יום בברכות השחר אומרים, וערבנה השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו. מה זה וערבנה? מה הפירוש המילולי של זה? אז הוא מסביר, הייתי אצל רבי יצחק זילברשטיין שם בספר, הוא מסביר שם, שוערבנה, שבן אדם שהוא תומך תורה, בן אדם שהוא משתוקק לתורה, רק אין לו את הדרכים האלה, עושה הסכם מסחר זבולון, כל מיני דברים כאלה ואחרים. כן? בן אדם כזה מה? דברי התורה נעשים לו כערבים בשמיים. לא משנה מה הוא עשה בעולם הזה, הוא מגיע לעולם הבא, כל התורה שבוא נגיד הוא תמך בדברים כאלה, זה נהפך להיות ערב לו והוא הולך ללמוד את התורה הזאת בשמיים. לא שפה יכול להתחיל לחגוג, כן? אבל ברעיון, צריך תמיד איזשהו קשר לתורה. כתוב גם פרשת השבוע, כתוב ביום השמיני, אימול בשר עורלתו. בפרשת ויקרא כתוב, שכולם שצריכים להקריב קורבנות, להוציא את הערלים. מי שלא נימול, כן? מי שלא נימול, מי שלא עשה ברית מילה, אז כתוב שהוא לא יכול להקריב קורבן להשם. עכשיו, מה הקשר? נו, אז מה, אם הוא לא עשה ברית מילה, אז הוא לא יכול להקריב קורבן להשם, מה? יהודים במקום הכי רחוק יכולים להקריב קורבן להשם, אז הוא לא יכול להקריב. אז הוא אומר את זה על דרך, אדם כי יקריב מכם, מי שמקריב ממנו, מי שמקריב מעצמו לקדוש ברוך הוא, אז הוא יכול באמת להקריב קורבן להשם. אבל בן אדם שלא הקריב ממנו, לא עשה ברית מילה, כן? אז הוא לא יכול במצב כזה בחיים להקריב קורבן להשם. מסופר גם על הפני מנחם מגור. זה היה הרבי של חסידות גור. מסופר פעם אחת שהתלמידים שלו באו אליו אחרי הסדרים בישיבה. טוב, היה הגיע הזמן, צריך לצאת לבין הזמנים, לחופש קצת. טוב, מגיעים אליו, אומרים לו, הרב, אנחנו זה, תן לנו ברכה לפני שאנחנו נוסעים. אמר להם, אין בעיה, בירך אותם, הם מפה לשם הלכו לעשות לילה בכותל לפני שהם טסים ככה תפילות, קבל אורות. אמרו, נטוס באווירה טובה, לא נטוס באווירה מגעילה. טוב, האם יושבים, עושים תהילים, לומדים תורה, לא, עשו הרבה דברים. לילה של אורות, פה לשם פתאום מגיע אליהם הדברי ישראל, שהיה גדול הדור באותו זמן. הוא דופק לו על הגב ואומר לו,
שומע? הקדוש ברוך הוא לא אוהב שצוחקים איתו. לא אוהב שצוחקים איתו. ככה. תחשוב, אתה יושב, לילה שלם, קורא תהילים, פתאום בא לך הרב עובדיה, דופק לך על הגב, עזוב. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שעושים איתו צחוק. אתה מקבל חום. עד עכשיו באתי, דפקתי תהילים, הכל. פתאום אני גם הוא לא אוהב שעושים איתי צחוקים. מה קרה? אני תלמיד ישיבה, גם זה מגיע אליי. טוב, הוא כולו רץ בבעלה לרב שלו, לפני מנחם מגור. אומר לו, הרב, ככה וכך קרה, אני לא יודע מה לעשות, אני מפחד לטוס, אין מצב, אני טס במצב כזה, מפחיד אותי. הוא אמר לי, אני לא צוחק, לא צוחק, לא יודע מה הולך שמה. שלא יצחקו, אבל שלא יצחקו גם עליי. טוב, אומר לו הרב שלו, הסתכל, היה פה פעם אחת תלמיד קראו לו יוסלה. אותו תלמיד, בהתחלה כל פעם הייתי אומר לו, תקום לתפילה, לא יקם לתפילה. ככה כל יום היה מושך אותי שבוע, שבועיים, שלוש, קבוע היה מושך אותי, וכל פעם הייתי אומר לו, תקום לתפילה. וחרטט אותי עד שבאמת נעשה צדיק. טוב, אומר לו, נו, איך זה קשור אליי שהקדוש ברוך הוא לא צוחק, אני לא מבין. הוא אומר לו, זה בדיוק אותו רעיון. בן אדם, לא משנה באיזה מקום רחוק הוא נמצא, לא משנה איפה, ברגע שהוא אומר משהו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא צוחק. לא משנה איזה מצב הוא, איפה הוא נמצא, איך הוא עושה, איזה עבירות הוא עושה. ברגע שהוא מרים את הפנים לאבא שבשמיים, הקדוש ברוך הוא לא צוחק. וזה המסר שצריך באמת ללמוד, להתחזק גם בימים האלה, שיש לנו את ימי ספירת העומר גם בבין אדם לחברו. להבין שהקדוש ברוך הוא לא צוחק, ולהתחיל להתחזק בעזרת השם שנזכה כולנו, בעזרת השם, להיות תלמידי חכמים בירא שמיים.